בוקר טוב, אנחנו מבשלים היום פלוב בוכרי. בשביל הפלוב בוכרי אנחנו לוקחים קילו בשר. אני לוקחת חצי קילו שווארמה, לקחתי 4 כנפיים ואיזה 2 יריחיים, בסך הכל חצי קילו בשר עוף. אני צריכה איזה 8-9 גזרים, 3 בצלים גדולים, 3 שיני שום אחד שלם וכוס וחצי אורז שטוף. תבלינים אנחנו צריכים קורקום, פלפל שחור, כמון, מלח, מרק עוף. אנחנו חותכים הגזר ככה, אנחנו חותכים גזר ברצועות כאלה, הנה קודם ככה ואחר כך רצועות כאלה, ולמי שיש מנדולינה יכולים לחתוך את זה במנדולינה. בצל אנחנו חותכים ככה לרבע, בצורה גסה ככה. הנה קצצנו ירקות, בצל על רבעים ככה גס, גזר ככה, קצת שום. אנחנו מחממים שמן בתוך הסיר, זה 3 כפות שמן, נחמם טוב טוב ומתחילים לטגן. הנה שחיממנו את השמן, אני מכניסה בצל, ואם יש לי לפעמים נשאר מעוף חתיכה קטנה של שומן של עוף, גם זה אני מכניסה, קוצצת ומכניסה, זה נותן טעם טוב. כן. הבצל שקוף, נכנס לטיגון, על זה אנחנו מוסיפים בשר, עוף, וממשיכים לטגן. עכשיו על זה אנחנו מוסיפים כמון, על זה מוסיפים כפית כמון, חצי כפית פלפל שחור, כף מרק עוף, וממשיכים לטגן ביחד. אני מוסיפה חופן של גזר ושום, ומערבבת הכל ביחד, נותנת את זה לטיגון. עכשיו שזה כבר בצל מטוגן, נהיה נמס ועוף מבושל, אנחנו מוסיפים על זה גזר, קצת מהגזר דוחפים למטה לתחתית של הנה ככה בתנועות כאלה של הסיר, ושמים על זה מים רותחים, הנה ככה שמנו מים עד הגובה של הגזר, סוגרים אותו ומבשלים 10 דקות. עברו 10 דקות ואני מוסיפה על זה עכשיו אורז ששטפנו אותו, מסדרת אותו ככה על פני כל השטח של הסיר, מוסיפים כפית קורקום ושמים בפנים שום אחד שלם ששטפנו אותו, הוא נותן טעם טוב. וככה, וסוגרים. נותנים לזה להתבשל איזה 5 דקות, ואחר כך אנחנו הופכים את האורז. אני אחרי איזה 5-10 דקות אני הופכת את האורז ככה, אני הופכת את האורז אני הופכת את זה בעדינות, כי אני לא רוצה לפרק את השכבה של גזר, אבל לא תמיד יוצא לי.
ואני סוגרת את זה. אני מוסיפה על זה שקית ניילון ככה. סוגרים את זה ככה עם המכסה ושמים על זה על אש קטנה חצי שעה. ויהיה לנו פלוב מוכן. הנה פלוב מוכן בתיאבון.